אתמול זכינו להיות בטבריה אצל הרב, מורנו ורבנו הרב קוק, שהשם ייתן לו רפואה שלמה, בעיקר בקול שלו, שהוא יוכל לדבר דברי תורה, יוכל להתפלל להשם. דיבר איתו הבן, הרב דוד דיבר איתו, אמר לו, אבא, העניין של ההודעה, רואים שזה יותר חשוב מתפילה, רואים מי שלא קורא במודים, נעשה סדרו של נחש. הרב אומר לו, מפה רואים שההודעה יותר חשוב, ודווקא על זה הוא נענש. יש שיטה בתוספות שנעשה סדרו כנחש, כי הוא לא קרא יותר מדי במודים. זה הכוח של מודים, זה הכוח של הודעה. אדם לפעמים מבקש בעולם, מבקש בקשות. תגיד לי, מה עם מודים? שם אתה מכוון במודים? כמה אתה מכוון במודים? כמה אתה אומר תודה בכלל שאתה... אמרת פעם תודה בעולם שאתה נושם בכלל? יש לך בקשות. אדם חושב שמגיע לו הכל. אומר הרב גינזבורג, אחד מהדברים הגדולים שצריך לשנן כל הזמן. לא מגיע לי כלום. טובתי בל עליך. לא מגיע לי כלום, אתה לא חייב לי כלום. ככה נזכה, אם נבין את זה,